איך אתה יכול להיגמל במרכאות מהכדורים? זאת השאלה, נכון? עכשיו, כששואלים האם אפשר להיגמל מכדורים, איך אתה יכול? קודם, האם אני יכול? אולי אתה לא יכול. אולי. איך נדע אם אתה יכול או לא יכול? קודם כל נבדוק מה העובדות הידועות לנו. קודם כל ננתח מה היה, עכשיו נבדוק האם אתה מחויב להמשיך לקחת את הכדורים או לא, או במה זה כרוך. אז קודם כל עובדתית, אתה נולדת בלי חרדות, התפתחו החרדות, לא, זה חשוב לדעת את זה, כי אם לדוגמה יש, אתה אומר, יש מחלה, שלא מתי שנולדתי, יש לי מחלה, כן? הייתה לי... שנולדת בגיל שלושה ימים, לא לך חרדות, לא לך באות האחרון, וזה נכון? כן, אבל היה לי בגיל, עד גיל 13, מגיל 12. בסדר, זה לא משנה, אבל שנולדת... מחלת נפילה. אבל שנולדת, בסדר, זה מחלה פיזית. כן. בסדר, בסדר. אבל לא היה חרדות. לא משנה, בסדר, לא אכלת כרגיל, החיים היו כרגיל. כן. אוקיי, עכשיו, ואז קרו דברים כאלה ואחרים שיצרו את החרדות ודיכאונות, סיפורים, עכשיו אתה לוקח כדורים. נכון. עכשיו, והכדורים עוזרים לך חלקית, כי אם היו עוזרים ב-100% והיית מרוצה מהם, לא היית רוצה להיפטר מהם. אתה רוצה להרגיש בן אדם חופשי, אתה רוצה לדעת שגם אם לוקחים לך את הכדורים, אתה נשאר רגוע. כן. או לחלופין, שאתה עם חרדות ואתה לא רוצה, לא משנה, בקיצור, אתה רוצה להרגיש טוב מבפנים בלי להיות תלוי ב. כן, נכון, נגיד אם אני עכשיו נמצא, לא יודע, על ספינה, ואין לי כדורים. אז מה, אתה מתחרפן, אתה לא אוכל, אתה... מה יצא? אני אגלה לך סוד דרך אגב, אם אתה תהיה מספיק רעב, יהיה לך תיאבון, גם בלי כדורים. תעשה ניסוי, תיכנס לחדר, בלי אור, אתה תראה, תתנו לי, אין לי חשת לאכול, אין לי חשת לאכול, אחרי יום יומיים, אתה תגיד, אני אגלה לאכול. אתה כנראה לא מספיק רעב. עכשיו, לגבי ריכוז. גם בלי כדורים, אם יבוא אחריך אריה, אתה אפשר תתרכז תברח. אבל זה פשוט, לא מעניין לך מספיק, לא מעניין לך איזה עניין, אבל אם יבוא אריה, אתה אפשר תברח. תבין, תלוי במה, תלוי כאילו... באיזה סיטואציה. כן, עכשיו בוא נתרכז, עכשיו בפשיטות. נושא פשוט, הכדורים משרתים צורך. הם מספקים מענה לצורך. הצורך זה להתמודד עם החרדה והדיכאון וכל שאר הסיפורים, נכון? עכשיו, יש שתי דרכים איך אפשר לגמול אותך מכדורים. יש שתי דרכים. או, זאת אומרת, יש לך צורך להתרכז, והכדור עוזר לך להתרכז. אבל שתי אפשרויות איך אתה יכול להיות בלי כדורים. או שלא תצטרך להתרכז, או שתצליח להתרכז בלי הכדור. נכון? נכון. דוגמה, נגיד שאתה אומר, אין לי תיאבון. אני אוכל את זה, אני לוקח את הכדור, אין לי תיאבון. עכשיו, יש שתי דרכים. או שיהיה לך תיאבון בלי כדור, או שתגיד, לא אכפת לי שאני תיאבון. נכון? נכון. יפה. עכשיו, אם תצליח להגיע למצב שתגיד, לא אכפת לי שאני לא מתרכז, לא אכפת לי שיש לי חרדה, לא אכפת לי שאני מצב רוח, לא אכפת לי שאני בדיכאון, לא אכפת לי שזה, בוא לא צריך כדורים. אתה יותר בריא מהרופא עצמו. אתה מבין? זה א'. וההיפוך שלו, מה ההיפוך? אם תגיד, לא משנה מה קורה, אין לי דיכאון. לא משנה מה קורה, אין לי חרדה. לא משנה מה קורה, אם תצליח את הקצוות, אבל מה שקורה, אז לא תצטרך עכשיו, מה קורה אצלך? זאת אומרת, אני רוצה, לא מתאים לי שאני לא מצליח להתרכז, ואני לא מצליח להתרכז בלי כדור. הבנת? יפה, עכשיו מה אתה אומר על זה? מה אתה מבין? ולכן, מה השאלה נשאלת? כדי לצאת מהכדורים, עכשיו צריך לבדוק מה אתה, לאיזה כיוון אתה רוצה ללכת. אפשר גם ללכת לשניהם. יכול להיות שאם 50% תצליח להתמודד בלי כדורים, אם 50% אם תראה, אתה אומר אני רוצה להתרכז והכדורים עוזרים לך להתרכז, עכשיו יש דרך מילות. אתה יכול להגיד, אמרנו, או שתגיד לא אכפת לי שאני מרוכז, או שתגיד אני מרוכז בלי כדורים, אבל יש עוד דרך, שאתה יכול להגיד 50% לא אכפת לי שאני לא מרוכז, ו-50% אני מצליח להתרכז בלי כדורים, אבל זה גם משלים. אז לא צריך כדורים. תסביר מה הבנת. תראה, או שאני מחליט לא להעמיס על המוח יותר מדי, אז אני לא צריך להתרכז. אתה אומר מה אכפת לי, לא מתרכז, אין לי תיאבון, אין לי תיאבון. אני צריך למיטציה, כל הזמן. אתה אומר, אין לי תיאבון, לא יוכל. יש לי חרדה, לא אכפת לי. זו אופציה אחת. החרדה יכולה להעצים, אז... אז לא אכפת לך, שתעצים ושתמות, מה אכפת לך? אם תצליח, אנחנו מדברים על אופציה. אם נוסף תהיו גלגלים ותצליח. זאת אומרת, אם. אבל זו אופציה, לא? כן, זו אופציה. אוקיי. זאת אומרת, כפי שאני הבנתי מהרופאים האלה, לא, במשך כל השנים האלה, שהריכוז וחרדה זה שני דברים שהם קשורים יחד. זה ברור שזה קשור. זאת אומרת, אם אין ריכוז, אז
מתחילה החרדה. זאת אומרת, זה שני מצבים כשהם פשוטות. דניאב, תכף, תכף מסביר את זה, תכף. עוד לא הגענו לזה. קודם כל, מה הבנתם רק כאופציות? מה האופציות העומדות לשולחן? או שאני מתרכז בלי כדור, או שאני לא מתרכז פשוט. או שאתה שלם כשאתה לא מתרכז. או שאתה שלם כשאתה לא מתרכז. או ש50-50 אפילו. פחות תרצה להתרכז. קצת תצליח להתרכז בלי כדור, אז מהצד שאתה רוצה להתרכז אתה מתרכז קצת, מהצד שלא אכפת לך אתה לא מתרכז בזה? כן, האמת שכאילו עם השנים, 10 שנים עברו מאז האירוע הזה, אז אני התחלתי לא להתרכז, כאילו לא להתרכז, אני יותר במדיטציה. אבל זה לא מספק אותך, כעובדה שאתה לוקח כדורים. כי כל הסיפור של הכדורים זה חרדה. החרדה מגיעה למצב כזה שבלתי אפשרי לסבול, ואז כדור זה הצלה היחידה. אוקיי. עכשיו, וכל הסיפור הזה קשור, הכל קשור שם, אחד לשני, זה משהו שנובע מ... עכשיו, זה גם מכסה עבודה. רגע, חכה, לפני שאתה מתקדם. קודם כל, כעיקרון, אמרנו, או שאתה מוותר על... בעיקרון, ברמה מופשטת יותר. כשיש לך רצון, או שאתה מוותר על הרצון, או שאתה מוצא אלטרנטיבה, כמו שדיברתי לך פעם קודמת, או שאת היתרונות תהפוך, או שאת החסרונות תהפוך ליתרונות, או שתמצא דרך להתמודד עם החסרונות. זה בדיוק אותו דבר, היית אותו מפנה. יש לך תלות במשהו, אתה רוצה לשחרר את התלות. או שתוותר על הרצון, או שתמצא אלטרנטיבה שממלאה את אותו רצון. זה הרעיון. עכשיו, כן, אחר כך אני אעבור איתך עכשיו להסביר לך מה לעשות יותר מאיך להתקדם פנימה. האמת שכאילו עם הזמן אני התחלתי לקלוט מהבורא דברים, כן? וכאילו אני לא צריך ריכוז, אני לא צריך אפילו לקרוא ספרים יותר מדי. לא צריך, אני יכול לקרוא ספרים. זה לא מעניין אותך. אבל לא מעניין אותי למשל להתעסק בתכנות מה שהתעסקתי לפני 10 שנים, זה כבר לא אכפת לי מזמן, אתה מבין? זאת אומרת, אני לא אצטרך את זה. ובכל מקרה, בוא נגיד ככה, אני לא אצטרך את זה. בוא נתקדם קדימה. כן. בסדר? בוא נתקדם קדימה. עכשיו תקשיב. מה אמרת בעצם? אמרת, יש... אתה אמרת שהכדורים משרתים אצלך כמה רצונות. כן. רצון לריכוז, רצון לתיאבון, רצון למצב רוח ורצון לפתור חרדות. עכשיו בוא נבדוק איך זה עובד. אוקיי, בוא נבדוק איך זה עובד. עכשיו תקשיב. מה שקורה זה כזה דבר. מעולם... לא סבלת מבעיית חוסר ריכוז. מבעיית חוסר ריכוז. מעולם לא סבלת. אני אסביר לך בדיוק מה קורה לך בראש. כן. תקשיב, אני אסביר לך מה קורה לך בראש, תבין את זה, ואחר כך תבחר מה אתה עושה עם זה, או שתשלים עם זה, או שתמצא לזה פתרון. אני אסביר לך מה קורה. כן. מה שקורה זה כזה דבר. בחיים אספת ידיעות, הבנות וזה וזה וזה, וזה התחיל להעמיס עליך מבחינה רגשית. התחלת להביש עומס. בהתחלה קצת הציג לך דברים, אחר כך קצת הרבה, אחר כך קצת הרבה. וזה מלא דברים מודחקים בתוך אחד. עכשיו, כשאתה אומר שיש לך חרדות, ממה אתה בחרדות? אתה יודע להסביר לו מה? יש, אבל זה... אוקיי, בסדר. עכשיו, אני אוסיף על זה. יש דברים שאתה יודע להסביר לו מה אתה בחרדות, ויש דברים שזה חרדות כלליות. אתה אומר, אני מרגיש חרדה כללית. זה מורב, יש דברים שכאילו למדתי אותם במשך 10 השנים שעברו, למדתי שיש איזשהו פחד, שהוא פחד ממצרים, מה שכתוב בתורה. אוקיי. זה פחד ממצרים נטו. אוקיי, אבל זה לא, אבל זה לא, שאתה אומר, אני מפחד מהשכן שלי. לא. זה פחד כללי כזה יותר, פחד יותר פנימי. המורה יכול להרביש את זה בצורה משהו. כן, כן, אבל אצלך זה כפחד כללי. כן. סוג של חוויה, אתה מפחד מזה חוויה מסוימת. כן. עכשיו תסתכל, עכשיו זה עובד כזה דבר. כשהיית ילד קטן, כן. לא היה לך מספיק שכל. נכון. לא אף אחד היה מספיק שכל, אולי זה יותר טוב, אוקיי? אבל לא היה לך מספיק שכל. עכשיו, שלא היה לך מספיק שכל, לא ידעת בכלל שיש בעיות. נכון. אם היו אומרים לך, אם בגיל שנה היו אומרים לך, אם אתה לא אוכל, יורים בך. שירו בך, מה אכפת לך, נכון? לא, אתה לא בעיה עליי. לא, אוכל ותראה לי. מי יכול להם עליך? אף אחד. אתה יודע, אני פתאום נזכרתי, לא יודע אם זה אולי זה קשור, ההורים ממש הכריחו אותי לאכול. הכל קשור. ראית, הכל קשור והכל לא קשור. ממש כאילו הכריחו אותי לאכול. סיפרו לי סיפורים ודפקו לי את ההורים. לא משנה, לא משנה, לא משנה, שכריחו אותם לא לאכול. שכריחו אותם לאכול, לא משנה. עכשיו בוא תקשיב, מה שקורה אצלך זה שאתה פשוט... בתת מודע שלך,
מרוכז מאוד בדברים מסוימים, שבגלל שאתה מרוכז בהם שמציקים לך, ובגלל שהם מטרידים אותך, לכן אין לך מצב רוח, ולכן אתה לא מצליח להתרכז בדברים אחרים. זה לא שאתה לא מצליח להתרכז, אתה מרוכז במשהו אחר. המוח שלך, נגיד שעכשיו בן אדם עומדים לפטר אותו, אומר, אני לא מצליח להתרכז בעבודה. אני סובל מחוסר ריכוז. לא, אתה לא סובל מחוסר ריכוז, אתה פשוט מרוכז במה לעשות עם הפיתורים. זה לא שאתה לא מרוכז, אתה מרוכז מאוד רק במשהו אחר. עכשיו, בתת מודע שלך יש משהו שמציג לך שאתה מאוד מרוכז בו, ולכן אתה לא מצליח להתרכז בחיים, בדברים הזה. אלה אם כן, יבוא אריה, אז זה מספיק חשוב, אז אתה מתרכז. עכשיו, למה אין לך תיאבון? אנשים, נגיד מדענים, אנשים שאין להם תיאבון, זה לא דווקא מתוך זה שרע להם. לפעמים גם אנשים שטוב להם אין להם תיאבון. גם, עכשיו הייתה לך דוגמה, נגיד מדען, שעובד על איזה ניסוי, הרבה פעמים הוא גם כן לא אוכל, למה? כי הראש שלו עסוק במשהו שאין לו חשק לאכול בכלל, אתה מבין? הוא לא נהנה מהאוכל כי הוא צריך לסיים את הפרויקט. תגיד, אדם שעובד על משהו, הוא כל כך עסוק בפרויקט שאין לו, הוא לא נהנה לאכול. עכשיו, אצלך, אני מנסה להסביר לך שתבין מה קורה לך בראש. התת מודע שלך, יש משהו שמציק לו, שהוא ננעל עליו. בגלל שהוא ננעל עליו, כבר אין לך מצבוך. מה זאת אומרת מצבוך? שום דבר לא מעניין אותך, כי הראש שלך עסוק במשהו, שאתה גם יודע להסביר אותו וגם לא יודע להסביר אותו. אבל ההתרכזות של התת מודע שלך במשהו, היא גורמת לכך שלא תתרכז במה שקורה, שלא יעניין אותך מה שקורה, אז קוראים לזה חוסר מצב רוח, שלא יהיה לך חשק לאכול, ובמקרה הדבר שאתה מרוכז בו גם מפחיד אותך, אז אתה בחרדה. כן. זה הסיפור. עכשיו, מה עושים עם זה? ואני אגיד לך עוד דבר, שכאילו, אוקיי. הכדורים האלה מטפלים בבעיה שהייתה לפני 10 שנים, והיום אני בן אדם אחר לגמרי. הם מטפלים בבעיה שיש לך היום בגלל מה שהיה לפני 10 שנים, מה שהיה לפני 10 שנים איננו. כן, אבל אני... אם כלב, תקשיב, אם כלב נשך אותך לפני 10 שנים, ואתה מפחד ממנו ואתה לוקח כדורים, אתה לא לוקח את הכדורים לא כי הוא נשך אותך לפני 10 שנים, אלא כי היום אתה מפחד ממה שקרה לפני 10 שנים. כן. אם היום לא היית מפחד ממה שקרה לפני 10 שנים, אז אתה לא צריך את הכדורים היום. כן, אני לא יודע. לאיפה זה מוביל המהלך? לאיפה אנחנו מתקדמים? אתה צריך, אם אתה... יש לך כמה אופציות לפניך. אופציה אחת, זה להמשיך לקחת כדורים. אופציה. ככה בא לי לקחת כדורים, ככה כדורים, זה אופציה אחת. אופציה שנייה, אתה צריך לגלות. אופציה שנייה להגיד, אני לא לוקח כדורים ואני אמשיך לסבול. וגם אופציה, אתה יכול להגיד, לא בא לי לקחת כדורים, זה... אני אמשיך לסבול בלי כדורים, אוקיי? כן. אופציה שלישית אומרת, אתה צריך לגלות מה מטריד אותך בלב, מה עמוק בתוכך להיכנס פנימה, מה מציק לך באמת. ואז יש שתי אפשרויות, או שתגלה שאין לו פתרון, ואז אם תגלה שאין לזה פתרון, אז או שתגיד אני מוכן לסבול מזה בלי כדורים, או שתגיד אני אקח כדורים, או שתגלה שיש לזה פתרון, ואז אתה לא צריך כדורים. אוקיי. אבל הבעיות קשורות אחת בשנייה, זאת אומרת, נחזור מההתחלה. יש לך בתת מודע משהו שמציק, שמתפתח עם הזמן אפילו, מתפתח וגדל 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 ומתעצם, אוקיי? מתפתח. עכשיו, בגלל שאתה כל כך... כל כך אתה מרוכז בו, אתה לא מצליח להתרכז בדברים אחרים. ואין לך תיאבון, כי זה לא מנה אותך לאכול, אתה כבר לא מצליח ליהנות מהאוכל בקושי, כי אתה מרוכז במשהו אחר. כמו בן אדם שעובד, שהוא כל כך מרוכז, שהוא כבר לא נהנה מהאוכל, הוא אומר, אני לא יכול ליהנות מהאוכל, כי אני חושב על הפרויקט. האמת, אני חשבתי שכפי שאני יודע, שאין תיאבון זה כאילו מערכת חילופים, איך אתה... לא קשור. לא קשור. מטאבוליזם... אין קשר, יש אנשים עם מטאבוליזם איתי שאוכלים פי 100 ממך. אין קשר. אין קשר? בן אדם אוכל גם כי הוא רעב, וגם כי בא לו לאכול. נכון? זה לא רק כי הוא רעב. הוא גם אוכל. אם זה רק כי הוא רעב, אז אתה פשוט לא רעב, מה הבעיה? כן. לא אכפת לך, אז אתה לא רעב, מה הבעיה? אתה לא אוכל כי אין לך מצב רוח. למה לך מצב רוח? כי הראש שלך מרוכז באיזה משהו שאתה חלקית יודע להסביר אותו, חלקית לא יודע להסביר אותו. עכשיו, בוא נתקדם עוד קדימה. אוקיי, בוא נתקדם עוד קדימה. מה אמרת? אמרת שבאופן אישי, אחר כך תספר לי מה מציג לך, נכון? אבל, אבל כבר אמרת שמציג לך משהו שקרה לפני 10 שנים. כן. עכשיו, בוא נתקדם קדימה, בוא נתקדם קדימה. לפני 10 שנים קרה משהו. אני אגיד לך גם מה קרה, קרה משהו רע. אם היה קורה משהו טוב, לא מציג לך, נכון? היית איזה חכם אני, קרה לך איזה טראו. קרה משהו רע. עכשיו, הדבר הזה היה כל כך רע,
שאתה גם חושב עליו המון. אם היית חושב עליו המון, אולי מציג לך. ברור. עכשיו, ויותר גרוע מזה, ויותר גרוע מזה, כל פעם שאתה חושב עליו, הוא גורם לך להרגיש רע. עכשיו, רק אם אתה נזכר בו, הוא מציף אותך ברגשות רעים, הוא משגע אותך, אוקיי? עכשיו, ויותר גרוע מזה, עכשיו, הדבר הזה משפיע לך גם על ההווה וגם על העתיד. זה גם דופק לך, אתה לא יכול להתקדם. כי אתה כל הזמן מפחד, אולי זה יחזור על עצמו, אפילו בצורות אחרות. לאו דווקא ככה, אתה אומר, נגיד שאם יש לך קללה אותך, אתה אומר, לא, אבל אולי מישהו אחרי יפגע בי, אתה מבין? דוגמה. וזה גם כשאתה נזכר בזה, זה עושה לך רע, כי אתה מרגיש מושפל, נחות, נמוך, זה סיפורים, וגם אתה מפחד, אולי זה יקרה לך בעתיד. נכון? יפה. עכשיו, וכל פעם, ובגלל שאתה, בגלל שלא מצאו תרופה שיכולה לגרום לך לשכוח את מה שהיה, בגלל שאין תרופה כזאת, ובגלל שאתה זוכר הרבה דברים לפני 10 שנים, אתה זוכר גם את זה, האם נגיד, אחרי 5 שנים הזיכרון מתאפס? אין בעיה, חכה 5 שנים, נמחק, אבל מה לעזור? שאתה זוכר מה קרה לפני 10 שנים, אתה זוכר אפילו מה קרה לפני 20 שנה. אז גם את זה אתה זוכר, ואין אפשרות לשכוח אותו, כי יש לזה משמעות עבורך, אבל אתה לא יכול לשכוח. עכשיו, בגלל שאתה לא יכול לשכוח, אתה זוכר. ובגלל שיש לזה משמעות עבורך, אתה זוכר את זה עוד יותר. ובמקרה גם יש לזה משמעות רע, אז אתה זוכר את זה לרע. אוקיי? עכשיו, כל פעם שאתה נזכר בזה, זה גורם לך להרגיש רע, בהווה, וזה גם דופק לך את העתיד. עכשיו, ובגלל שזה מאוד מציק לך, מאוד מציק לך, כי זה כאילו זעזע אותך, תמיד זה כאילו לא היה סתם משהו, זה היה משהו שזעזע אותך, משהו ששינה לך את צורת ההסתכלות שלך על העולם. בדיוק, זה לא היה איזה אירוע זניח, שאתה אומר, טוב, מה אכפת לי, נו, בוא נעביר עליו. זה היה משהו שהוא היה כאילו, רגע, מה אני עושה פה? כאילו, רגע, אז בשביל מה לחיות? אז מה, בשביל מה אני מתאמץ? בשביל מה לאכול? בשביל מה להתעניין בדברים? איך אני יודע? כבודה שכשהוא חושב על זה, הוא לא מתעניין בדברים. זאת אומרת שהדבר הזה גורם, הוא לא מתעניין בדברים. זה הכל. זאת אומרת, זה המשהו שעד אותו יום החיים שלך היו בצורה אחת, ומאותו יום החיים שלך השתנו. למה? כי עד אותו יום נתת אמון באנשים, הייתה לך תקווה, וחשבת שיהיה טוב, וזה וזה, ופתאום משבר אמון, וגילית שאתה לא יכול, סיפורים. עכשיו, הדרך לצאת מזה, זה לשים את הקלפים על השולחן. לשים את הקלפים על השולחן, להגיד, הנה, זה מה שקרה, וכל פעם שאני זוכר את זה, אני חווה את זה מחדש, ואני מרגיש רע בהווה, וגם אני מפחד שזה יקרה בעתיד. קודם כל, לשים את זה בשולחן, לשים, הנה, זה הדבר. מולך, לא רוצה אומר לי, אני, זה לא משנה מה, זה בסוף משהו. לשים אותו. עכשיו, מה עושים איתו? עכשיו, שתי אפשרויות. או שאין לזה פתרון, נגיד שאין לזה פתרון, בוא נלך, אין לזה פתרון. כל פעם שאני אזכר בזה, זה סלירה. בוא נגיד שאין פתרון, אוקיי? אם אין...